בוקר טוב רבותיי, ערב שבת קודש פרשת כי תצא. אנחנו מבחינתנו עכשיו מתחילים חודש אלול, אז אולי נפתח קודם כל במילה אחת על הזמן שאנחנו נמצאים. כידוע לכם, בראש השנה נפתחים 3 ספרים, ספר של צדיקים, ספר הרשעים וספר הבינונים. נשאלת שאלה גדולה, מה רושמים בספר הצדיקים? מה רושמים בספר הצדיקים? צדיקים. מה רושמים בספר הרשעים? רשעים. מה רושמים בספר הבינונים? בינונים. עכשיו, הספר הזה הוא נשמר? עד מתי? ביום כיפור. בעצם הספר הזה זה ספר הסטנדביי. זה לא נשאר ספר כזה כל הזמן. בן אדם שהוא בינוני בסוף צריך להכריע לאן הוא נכנס, או לרשעים או לצדיקים. עכשיו רבותיי, נשאלת שאלה, אם ככה, למה צריך ספר בכלל של בינונים? כדי לתת הזדמנות. הרי אתה יכול להגיד, תשמע, נגיע ראש השנה, הצדיקים נחשבים לאלתר, הרשעים נחשבים לאלתר, והבינונים תלוי, נחכה, נשאיר אותם בחדר המתנה, נראה 10 ימים, ואז נחליט או להכניס לשמאל או להכניס לימין. אבל מה העניין הזה של ספר ל10 ימים? שיחזרו בתשובה, שידעו שיש פה תוקף לעניין, שלא יחשבו שאנחנו באוויר ואין לנו שום ידיעה מה קורה איתנו. אולי זה שבן אדם באוויר זה עוד יותר חזק, כן? הבן אדם באוויר, אז הוא מבין שבאמת הוא תלוי ועומד פה. מה באמת העניין של ספר הבינונים? באמת, כמו שרואים אצל הבינונים, הרשעים הסתכלו ויראו שכמו שהם, כי אם לא היה לנו חדר לבינונים, אז הרשעים חושבים זהו, אנחנו רשעים, אין לנו מה לעשות, אנחנו פה נשארנו. עכשיו, בגלל שהבינונים יש להם מקום שמחכים, ואז הם יכולים לעבור לצדיקים או לרשעים, אז הם יכולים להבין מהבינונים שבעצם גם הם יכולים לצאת משם. אתה אומר, זה בשביל ספר הבינונים, זה בשביל הרשעים. יכול להיות של הרשעים. שיהיה להם אולי תקווה, אבל בפשטות עם כל זאת, הגמרא אומרת שהרשעים נחתמים לאלתר. זאת אומרת, מי שרשע נגמר הסיפור. למה נגמר? מה שלוש כיפורים? שלוש תעשת להם בתשובה. מה הולך על התשובה? אני אומר פשוט הגמרא. פשוט הגמרא, מי שרשע נגמר לאלתר. באמת, הרב חרל"פ שואל את השאלה, מה באמת העניין של ספר הבינונים? מה העניין הזה? אומר הרב חרל"פ, אתה בעצם לא הבנת בכלל מה זה הספרים האלה. כשאנחנו מדברים על ספר הבינונים, ספר הרשעים וספר הצדיקים, אנחנו לא רק עוסקים בשאלה מה יהיה בבן אדם הזה בשנה הבאה. דהיינו, היות והוא רשע, אז שנה הבאה, זהו. היות והוא צדיק, שנה הבאה, ואותו דבר ספר הבינונים. לא. שהרי אם זה ככה, באמת אין שום עניין לשמור ספר כזה ל10 ימים. אומר הרב חרל"פ, ספר הבינונים זה הספר של סיכום השנתי. זה תעודת סוף שנה. לכולם או רק? לכל אחד ואחד. עכשיו הרשע, מגיע ספר הזיכרון בראש השנה, מה רושמים אותו? ציון סוף שנה. צדיק ציון סוף שנה, בינוני ציון סוף שנה, בינוני. זה הציון. עכשיו יש לו 10 ימים כדי מה לעשות? כדי לבקש, רגע, אני יכול עם כל זאת לעבור כיתה? אז 10 ימים יש לו אפשרויות ככה לעשות, איך זה נקרא? מועד ב', כדי להיכנס לשנה הבאה, לעבור כיתה. אבל מה הציון בסופו של דבר? בינוני. ציון בינוני. זאת אומרת, הספר הוא בא לומר לך, דע לך, ראש השנה זה מה? זה חלוקת התעודות. ויש תעודה שנקראת כזאת, תעודת בינוני. תעודה כזאת בעצם היא לא מקנה
זכות לעבור לשנה הבאה אוטומטית, אתה עדיין יהיה לך 10 ימים. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שבאמת, להיות בינוני בראש השנה זה לא טוב. כי זה הסיכום השנתי. לכן אנחנו נבין מה המשמעות של חודש אלול. מה העניין של חודש אלול? מה העניין של חודש אלול? שלא להירשם בספר הבינונים. זה העניין של חודש אלול. שאנחנו ננסה, לפני שמקבלים, כמו התלמידים, אתם מכירים את התלמידים האלה? כל השנה לא כל כך עובדים, אבל מה? עכשיו מגיעים המבחנים של סוף שנה, עכשיו הם דואגים שהציון בתעודה יהיה גבוה. אז מה עושים? אז בסוף השנה נותנים את הפוש, כדי שהציון בתעודה יהיה גבוה. ספר הבינונים, בעצם חודש אלול זה עבודה שעושים כדי שלא להירשם בספר הבינונים. ספר הבינונים זה בעצם התלמיד. טוב, אז עבודה גדולה שבחודש הזה, זה בעצם עבודה כדי שבעזרת השם נשפר את המידות שלנו ואת ההתנהגות שלנו. לכן, בפרשה אני רוצה להתמקד בפסוק אחד. דיברנו מזה לפני כמה שנים, אבל אין בית מדרש ולא חידוש, וזה פסוק אחד שעוסק בענייני מידות. מהו הפסוק שעוסק בענייני מידות בפרשה? צדק ואין צדק. זה גם נכון. טוב, יש פסוק אחד רבותיי, שנכתב, מתחבר עליו ספר שלם, וזה הפסוק בפרק כ"ד, פסוק ח': ישמר בנגע הצרה, תשמור מאוד ולעשות, ככל אשר יראו אתכם הכהנים הלוויים כעצי חיליקים, תשמרו לעשות. ואז זכור את אשר עשה השם אלוהיך למרים בדרך בצאתכם ממצרים. אז אנחנו צריכים לזכור מה שעשה הקדוש ברוך הוא למרים בדרך בצאתכם ממצרים. ומה הקדוש ברוך הוא עשה למרים? הוא נתן לה צרה. עכשיו, החפץ חיים, על הפסוק הזה הוא כתב ספר שלם, שנקרא זכור למרים. לא שמירת הלשון, זה ספר, יש חלק עם מולך מוסרים. לא, הוא כתב ספר רק על הפסוק הזה, להסביר את הפסוק הזה, שנקרא ספר זכור למרים. הרי כתוב בתורה צריכים לזכור. אז מה לזכור? והוא מעמיק פה בספר, בפסוק הזה, שכל מילה פה היא משמעותית. אז בואו נזכיר לכם בקצרה מה הוא אומר. זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. מי זו מרים? אחות משה, אישה צדקת. טוב, הייתה יכול עכשיו אולי שאישה כזאת עם כל כך הרבה זכויות, מה יקרה? יעשו לה איזושהי הנחה, כן? איזשהו ויתור. כמה שמלן? שלא. בדרך. מה בדרך? מה היה מיוחד במרים? חיכו לה. מה זאת אומרת שחיכו לה? כולם ידעו שעבודה... תלמידים, רבותיי, היא אמרה, היא דיברה, מה שנקרא, בשושו, בקטן, עם האח שלה הגדול, אף אחד לא שמע. ואז פתאום יש לך 600,000 אנשים לבד מיטה, שמה עושים? מחכים. כולם שואלים כמובן, למה מחכים? מה התשובה? מרים דיברה לשון הרע. ואז היא מחוץ למחנה וצריכים לחכות לה. מה שנקרא בושה, לא נעים. ואף על פי כן, הקדוש ברוך הוא לא ויתר. מבינים, בן אדם אומר לשון הרע, נגיד, כשאנחנו יושבים בארץ. אז יש לו נגע צרת, הוא יוצא מחוץ לירושלים. מי שם לב לזה? השכנים, אולי. יגידו, תשמע, הוא נסע לחופש. זהו. אבל כשזה קורה בדרך, וכדי ביזיון, הקצה. ואף על פי כן, הקדוש ברוך הוא לא ויתר. בצאתכם ממצרים. מה זה בצאתכם ממצרים? ולא מה? זה אחר כך. זה דבר גם היה. תראו רבותיי, אנחנו היום שנת תשע"ג. לפני כמה שנים היה יהודי קראו לו החפץ חיים. אז הוא כתב ספר
זכור למרים, הוא כתב ספר שמירת הלשון. יש לך משמרת הלשון, מחלקים ענונים כל שבוע עם סיפורים, עם עידודים. היום יש מי שלא שמע על איסור לשון הרע? כולם שמעו, כולם יודעים. אבל בצאתכם מצרים, מתי הם דיברו איתם על לשון הרע? עכשיו, לפני כמה דקות, אמרו להם לא אומרים לשון הרע. היית יכול לחשוב שעדיין הדבר לא מופנם. במצב כזה מה אתה אומר? תשמע, פעם ראשונה, תן עוד... ההתראה הייתה יותר מדי קצרה. הפוקה להחליף את הנהגים. והפוקה, אנחנו היום. כלומר, אף על פי כן לא... אף על פי כן לא לטמון את מרים. כלומר, אתה רואה שמרים בעצם זה מה? זה לכאורה מקרה, אני אוסיף לכם ככה בסוגריים. מרים מה היא? דוגמה לכולם. זה דוגמה, ודאי, אבל מה היא? היא אישה, נכון? מה מיוחד בנשים? דברניות. דברניות. תשעה קבין, שיחה נפלו לאישה, לאשתו אמרו כמה חומר יש לך. כן, זאת אומרת, כל בן אדם יודע שאישה מדברת. זה טבעה של אישה. הייתה יכול לחשוב אולי לומר שמה? שלאישה נעשה הנחות. נגיד, תראה, גבר מדבר לשון הרע, אתה אומר, מה קרה לו? אבל אישה מדברת, מה אתה רוצה, מדברת, זה נורמלי, זה טבעי. לא, לא, לא. אין הנחות. אין הנחות. עכשיו, אם אתה רואה שזה המצב במרים, מה אתה לומד? כל חומר לכל בן אדם ובן אדם. אני רוצה ברשותכם גם להוסיף הערה, החפץ חיים לא מתעסק עם זה, אבל יש פה מדרש פה, בפרשתנו מבהיל, בהערה בפשט. תסתכלו במדרש הראשון. הרב אין מספיק דפים. אז אני אזכיר את המדרש בעל פה, נכון, יש לנו פה תקלה עם הדפי מקורות. אני אסביר, אני אגיד את המדרש בעל פה. אומר המדרש, זכור, כיוון שראה משה מה הגיע לאחותו, התחיל צובח ומתפלל. משה רואה שמרים מצורעת, אז הוא צועק לקדוש ברוך הוא, אין נא רפנה רבנן אמר. עכשיו רבנן באים להסביר מה פשט הפסוק. תקשיבו טוב מה פשט הפסוק לפי חכמים. אמר משה, ריבונו של עולם, כבר עשית אותי רופא. אני כבר עם תעודות, אני כבר רופא. אם אתה מרפא אותה, מצוין. ואם לאו, מרפא אני אותה. זה פשט הפסוק, אין לה רפנה לה. כלומר, כשמשה אומר לו, לקדוש ברוך הוא אין לה רפנה לה, הוא אומר לו, תשמע, או שאתה עושה, או שאני עושה. בסדר? תקשיבו טוב, נמשיך המדרש. דבר אחר. ויצעק משה אל השם. משל, למה הדבר דומה? לגיבור שהיה קולר בצווארו. היה נתנים באותו קולר לאחר ימים. כלומר, היה גיבור ששמו לו קולר, זה בעצם סוג של שלט, עם ככה עם קוצים, ואתה לא יכול להזיז את הראש. זה מאוד מאוד, אתם מבינים מה אני מדבר? כן? זה דבר כזה. טבעת עם קוצים ככה, כן, ואתה שמים פה את הראש של הבן אדם. הוא לא יכול לזוז מילימטר. מאוד מאוד לא נעים. נפנה באותו קולה. טוב, אחרי כמה ימים קיבל הנחה או ציוד. לאחרי הימים ראה הקולה נתון בצווארו של אחר. אחרי כמה ימים הוא מסתובב, והוא רואה בכיכר השוק עוד אחד עם הראש ככה בתוך הטבעת. התחיל צובח. אמרו לו, מה לך צובח? למה אתה צועק? אמר להם, אתם יודעים, אתם לא מבינים מה קורה פה. אני יודע באיזה צער הוא נתון. כך היה קולה בצווארי, ואני יודע באיזה צער הוא נתון. כך היה משה צובח. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, מה לך צובח? אמר לפניו, ריבונו של עולם, אני יודע באיזה צער היא נתונה. שאני זכור השלשלת שהייתה ידי לתוכה. אני מבין מה קורה לה. למה? כי גם לי קרה. מתי קרה לו? והנה ידו מצורעת קשה. וכו'.
פה שני חלקים במדרש, מדרש שדורש את המילה אל נא לפנלה, ומדרש שדורש את הפסוק ויצעק משה אל השם. עכשיו, מה זה האל נא לפנלה? אם אתה לא מרפא אותה, אני מרפא אותה. הוא היה כבר רופא, משה? היה כבר בתפילה. אז הוא מרפא אותה בתפילה, אז מה הוא עושה עכשיו? מה הוא עושה עכשיו כשאומר אל נא לפנלה? איך בתפילה? צועק לשם. צועק זה לשם. זה הילה, אנחנו לומדים... צעקה זה השליפים. חוץ מזה, איך זה נשמע לכם? משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, תשמע, אם אתה לא מרפא אותה, אני מרפא אותה. זה נשמע קצת מאיים, כן? זה בדיוק מה שכתוב בפסוק. ויצעק משה להשם ויאמר, אל נא לפנלה. ואז זה נשמע כאילו, תשמע, אם אתה לא, אז אני. מה פתאום? חוץ מזה, אני שואל עוד שאלה. ויצעק, אומר המדרש, משל נמד דבר דומה, ההוא אלוה. מה זה קשור? מה המשל פה מוסיף? אומר לך משל, היה גיבור, הוא רואה אחד, היה לו ככה טבעת, אז הוא צועק, אז אומרים לו, למה אתה צועק? הוא אומר, אני יודע מה הרגישה. מה המדרש רוצה להוסיף במשל הזה? למה הוא כל כך טוב? מה המדרש בא לשלול? פרוטקציה. פרוטקציה. טוב? כן. כאילו, מה ש... כמו כשהוא אומר אל נא לפנלה, שזה נראה קצת חוצפני במשה, החוצפה הזאת היא מוצדקת בגלל שהוא ידע כבר... זה בא מכן. זה במרים. יפה, אבל מה המדרש פה מחדש בפסוק? שימו לב רבותיי. כשאני אומר ויצעק משה אל השם, מה הפירוש הפשטי? מה אתם מבינים? מה זה ויצעק? תתפלל. התפלל. יפה. האם זה... האם ככה מבין המדרש את הפסוק? כן. לא. מאיפה אתם יודעים שלא? במשל. הרי במשל, שימו לב. במשל, הגיבור עובר והוא צועק. למי הוא צועק? אנשים אחרים. זר. למי שקולע אותו. לא היה כזה ברוך הוא. רבותיי, מה כתוב במדרש? כן צורח, סתם. הוא פשוט צועק. כלומר, הוא צועק לאף אחד. אז למה הוא צועק? הוא לא מתפלל, נכון? כואב לו. כואב לו. כלומר, אומר המדרש, מה שכתוב ויצעק משה אל השם, אין הכוונה שמשה התפלל, אלא מה זה ויצעק משה? תעצור. ויצעק משה. מה? זה מה שיש לה, לא יכול להיות. וואי, אני זוכר, זה כואב. ואז מה קורה? אותו הכאב שהוא מרגיש, מה הוא עושה? עכשיו הוא שולח אותו אל השם. כביכול זה אפילו לא ויצעק משה אל השם, זה ויצעק משה על השם. כלומר, הכאב של משה, הוא מפנה אותו אל השם. ומה הוא אומר לו? אל נא לפנלה. והמדרש אומר פתאום, אם אתה לא מרפא אותה, אני מרפא אותה. איפה המדרש לוקח את זה? הוא אמר שעשית כבר אותי רופא. איפה ראינו את זה? איפה רואים את זה שהוא רופא? נכון, מן החינמית, שאלה טובה. עם הנחשים שם, זה היה לפני או אחרי? עם הנחשים, שהוא שם לב זה בפרשת בעלותך, אני לא זוכר, זה לפני או אחרי. זה אותו. זה באותה פרשה, אבל לא זוכר אם זה זה שישי. אבל זה... לא, זה לפני, כי זה... כי עכשיו... אני אשאל אתכם רבותיי. מה פירוש אין נא לפנלה? בבקשה, הקדוש ברוך הוא, אתה תרפא אותה, ולא אני. עכשיו, נא זה עכשיו. טוב, יש לנו פה שני נאים, נכון? אפשר מבחינה תיאורטית להסביר את הפסוק בשלוש דרכים. נכון? נא, אפשר להגיד שזה עתה. כלומר, עכשיו אתה מרפא אותה? עכשיו. ציווי כאילו. נכון? ככה מסביר אבן עזרא. כי נא בעברית זה עכשיו. אפשר להסביר רש"י, זה נא זה בבקשה, ופה זה עכשיו. ואפשר להסביר, ככה תרגום יונתן, שמה? בבקשה. בבקשה. אבל זה אתה. מה? איך זה אתה? נא בעברית זה עתה. עכשיו. איפה ראינו את זה? איפה אתם רואים שהמילה נא זה עכשיו? חוץ ברש"י על המקום. לא, זה מופיע לא. אל תאכלו אותו. לא, נא זה, שמעתי.
זה פרשנות שלישית, כן. איפה רואים שינה זה עכשיו. אבל בתרגום כאילו, זה לא, זה כאילו... בבעו. הוא כותב בבעו. יש בבעו, אבל השני הוא לא בבעו. כן, השני זה קען. קען זה עכשיו. כן? קען זה עכשיו, זה כמו רש"י. כמו רש"י. אמרתי תרגום יונתן, לא תרגום אונקלוס. כן, כן, כן. התרגום ירושלמי, תרגום יונתן, הוא כותב שמה בבעו בבעו. פעמיים הוא מתרגם בבקשה. טוב, אני לא זוכר עכשיו פסוק ש... יש סורנה, מופיע בשם כוח, סורנה גם פגרה. שם גם אפשר להסביר שזה הכוונה סורו בבקשה. זה היה לתוך הקשה, עכשיו. כן, נכון. בסדר, זאת אומרת, אני חיפשתי איזשהו פסוק אולי ככה, שזה מוכרח, שזה הפרשנות היחידה, שענה זה עכשיו. טוב, בכל אופן, למה אני מביא לכם את כל הפרשנים האלה? כי מה אתם רואים? איפה לא יספיק כמו בראש? לא, הפוך. כאילו, מה זה הפוך? זה לא הפוך. מה אתה רואה עם כל הפרשנים האלה? שימו לב, רבותיי. בבקשה. בבקשה. עכשיו, עכשיו. בבקשה, עכשיו. איך זה נשמע לכם? מאוד חוצפני, מאוד לא חוצפני, באמצע. בסדר. טוב, קודם כל שימו לב. מבחינת הפשט אפשר לקרוא ככה, אפשר לקרוא ככה. נכון? אז למה התורה לא ברורה? אבל מה זה אומר? למה התורה דווקא סתמה את הדבר? למה היא לא פתחה אותו? כדי שכל אחד מבין לזה. אבל אני חושב, לעניות דעתי, שאין שום סתירה בין כל הפשטים. כשמשה רבנו מתחנן, ומתחנן הרבה, אז הוא לא משאיר ברירה לקדוש ברוך הוא. תארו לעצמכם, משה רבנו, נכון, משה רבנו שמתחנן לקדוש ברוך הוא, וכל העם רואה שמשה רבנו מתחנן לקדוש ברוך הוא. מה יעשה הקדוש ברוך הוא? לא מקשיב לך? אין דבר כזה. אם הוא אומר, בבקשה, בבקשה, או אומר עכשיו, עכשיו, בסופו של דבר, מהרגע שמשה רבנו נכנס לעובי הקורה, מה קורה? איכשהו, הקדוש ברוך הוא חייב. והתחנן 515 תפילות ולא נענה. נכון, אתה יודע, יש, לא רציתי להיכנס לזה, אבל כתוב שהיה מענה פעם אחת. יש מדרשים שאומרים, הוא היה מענה פעמיים, נגמר הסיפור. כן? זה בדיוק. אומרים לו, אל תוסיף נא. אני אגיד לך מי אומר את זה. ראיתי בתור האור של האדמו"ר הזקן, הוא דורש שנא, זה גם לשונות, זה שמותיו של הקדוש ברוך הוא, וגם, לא יודע, לא מכיר את השמות האלה, אבל הוא אומר, יש שמותיו של הקדוש ברוך הוא אמר פעמיים, זהו, נגמר הסיפור. אמר פעם אחת, עדיין יש מה לדבר. אבל מה שאני רוצה להגיד, רבותיי, בפשט, שכשמשה רבנו מבקש, אל נא רפא נא לה, אז יש פה תפילה שנובעת ממה אומר לנו המדרש? ממה היא נובעת התפילה הזאת? מכאב אדיר. עכשיו אני שואל אתכם רבותיי, משה רבנו, לא, משה רבנו, והוא מתפלל מתוך כאב, והוא מתפלל על אחותו, והוא מתפלל על האישה שהצילה אותו, נתנה לו את החיים, דאגה לו. איך הוא מתפלל? אין לך תפילה כזאת בעולם. ועדיין מה הייתה התוצאה? לא מוותר לגמרי. כלומר, רבותיי, בלשון הרע, אין ויתור. לא, היה ריפוי. כן, אחרי 7 ימים. לא, הסגר זה משהו אחר. מה זה הסגר? הסגר זה בעצם, היה לה נגע צרת ל7 ימים. רק שהוא לא פסק, לכן היה סגירה וחזרה. אם הוא היה פוסק, אז היה כל התהליך. זאת אומרת, הרפואה הייתה רק, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? ואביה ירוק ירק בפניה, הלא תיכלם 7 ימים, תסגר 7 ימים, ואחר תאסף על המחנה. זאת אומרת, הוויתור לא היה מוחלט. אם אנחנו רואים את זה, אנחנו מבינים שבלשון הרע אין הנחות. בסדר? זה דבר, אני חושב, כשקוראים את הפסוק הזה, זה פסוק שהוא מזעזע. כן. מה? מה הסיפור מוסיף? לא, הסיפור מוסיף להסביר לך, הוא בא להגיד לך, אל תבין שהצעקה של משה רבנו זה לשון תפילה.
כי היית יכול להבין בפשט הפסוק, ויצעק משה להשם שזה לשון תפילה. בא מדרש מסביר לך, לא, זה לא הכוונה. אם התורה השתמשה בלשון צעקה, זה לומר לך שזה נכון תפילה, וזו תפילה שנובעת מתוך מה? כאב. מתוך כאב עמוק. כמו הבן אדם הזה שהוא רואה, הוא נזכר בכאב שלו. כן? אין עוד דומה. למה הוא היה צריך את הארון שיגיד לו? מה? למה הוא לא עשה את זה בעצמו? הנה הכי נמי, זה לא היה קשור לארון. זה בדיוק מה שהיה... בעקבות דבריו של אהרון. מה? זה בעקבות דבריו של אהרון. זה שאהרון דיבר זה דבר אחד, אבל זה לא אומר שמשה התפלל בעקבות דבריו של אהרון. לפחות לפי רש"י זה פה. מה? לפי רש"י. לא, רש"י אומר שאהרון בא אל משה ואמר לו, תשמע, אני לא יכול לרפא אותה, כי אף אחד לא יכול לראות את הנגעים חוץ ממני, כן? ואז משה אומר, דרך אגב, לפי, אני לא הבאתי את כל המדרש, אבל המדרש מסביר שמה זה אני מרפא אותה, אני גם יודע ללחוץ נגעים. כלומר, האמת היא שאם אתה לא מרפא אותה תוך 7 ימים, אז אני ארפא אותה תוך שבועיים. למה הוא כהן? מה? אז יש פה דיון בפוסקים, על משה רבנו היה כהן ולא, נחי נמי, לכן לא הכנסתי את זה, כי זה לא בדיוק הנושא שלנו פה עכשיו. נגיד לאהרון, נגיד לאהרון. אז זה חטא, משה רבנו גם קרוב, זה גם בעיה, ואין קרוב לא בגיים, יש פה... אבל לא מתאר את פשט הפסוק. פשט הפסוק זה לא שמשה אומר, אם לא אתה אז אני. נכון, לכן אני בדיוק מסביר שזה לא הכוונה, המדרש לא בא להגיד לך שמשה באמת אמר על הקדוש ברוך הוא, אם לא אתה אז אני, אלא המדרש בא ואומר שתפילה של משה רבנו זה לא תפילה שיכולה לחזור ריקה, זה כביכול תפילה עם איום. תן לך דוגמה, אתה מתחנן כל כך הרבה שאי אפשר להגיד לך לא. זה בעצם מה שהמדרש רוצה לומר. המדרש בעצם אומר לך, כשמשה רבנו מתפלל בסיטואציה הזאת, אין אופציה להגיד אני לא מסכים. אין, זה כאילו הוא אמר, תשמע, זה או אתה או אני. ואף על פי כן, ההסכמה היא לא מלאה. זה מראה איך הפרשנים כאילו, או עכשיו שתעשה את זה, או בבקשה... בדיוק, כלומר, אתה רואה גם שבפשט המקרא, הנע הזה הוא לא ברור. מה פירוש הנע הזה? מה פירוש הנע? אז אתה יכול להגיד שנע זה בבקשה, בבקשה. אבל בבקשה, בבקשה זה גם סוג של, לא יודע, ילד בא לאבא שלו, בבקשה, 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 בבקשה. אז האבא עכשיו הוא חייב. הוא חייב. זה כאילו אתה אמרת, עכשיו. זאת אומרת, יש דרך לאיים על ידי מה? על ידי הפצרה. אני מבקש, אני לא משאיר לך ברירה, כמו כאילו אני בא בדרישה. זה מה שנקרא לחץ מסיבי מתון, כן? זה בדיוק. נע זה לחץ מסיבי מתון. זה בדיוק מה שהמדרש בא להדגיש פה. לעניות דעתי. טוב, עכשיו רבותיי, ברשותכם, אנחנו נתעסק קצת בנושא של מה זה בדיוק הדבר הזה, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. מה זה הזכור הזה? מה פירוש המילה זכור? מה פירוש המילה זכור? תזכור. מה זה? זה עצה טובה? זה מצווה? מה זה הזכור הזה? תיזהר, לא לדבר שלנו. תיזהר. כלומר, מה זה? זה עצה. עצה. זה מצוות עשה בדרך כלל. מצוות עשה. טוב, אתם אומרים דברים נכונים? בואו נראה מי אומר מה. זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. אומר הרמב"ן, אם באת להיזהר שלא תלקה בשרת, לא תספר לשון הרע. לשון רש. כלומר, מה אומר רש"י? הפסוק שלפני כן זה מה זה? היזהר, לשמר בנגע צרת, לשמור על לעשות וכו'. כלומר, לך תשמע, לא כדאי לך להתעסק עם צרת. איך תעשה את זה? זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך בצאתכם ממצרים. מה זה רק? אזהרה. אבל הרמב"ן לא אומר לך. הרמב"ן אומר, ולפי דעתי, שמצוות עשה ממש. כלומר, זה לא עצה טובה, אלא מה זה? מצווה. כמו, זכור את יום השבת לקדשו. זכור את היום הזה, שתי מצרים. זכור את אשר עשה לך, עמלק. כולם מצווה. לכן, ב10 ספירות שיש בבוקר, מה יש? זכור. מצווה תעשה לזכור את 10
זכירו. ולשון ספרה, תפצו לשורה 21. לשון ספרה, כשהוא אומר לו תעשו את כל המצוות האלה, הרי מה שכתוב בתורה אמור. אם כן, למה נאמר, ואם לא תשמעו לי, לא תאמר, וכן הוא אומר, זכור אשכרה. וכן הוא אומר בצורה 23, וכן הוא אומר, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. יכול בלבך, כשהוא אומר, ישמר בנהיגת צרעת לשמור מאוד ולעשות, הרי שמירת הלב אמרנו. המה אני מקיים זכור שתהא שונה בפיך. אומר הרמב"ן, פה, מה כתוב פה? שיש מצווה לומר בפה, זכור את אשר עשה השם אלוקיך מרים. כלומר, זה מצווה, מתי מקיים את המצווה הזאת? כל יום, לומר, אני זוכר מה שעשה השם למרים. הזרה מדבר לשון הרע, הוא כותב. הזרה מדבר לשון הרע. כלומר, כן, אז הוא אומר עכשיו, למה? כי כשבן אדם אומר לשון הרע, מה הוא מבטל עכשיו? את העשה לזכור מה שקרה. שאם הוא היה זוכר מה שקרה, אז הוא ודאי עכשיו לא היה מדבר. אז בגלל שהוא לא זוכר מה שקרה, אז עכשיו הוא עובר. זה יותר פלפול בתוך הזכור. אתה יכול להתווכח, אבל זה הפשט, זה מה שהוא רוצה לומר. מתחיל בעמך, זה הרבה יותר מפורש. אז זה אזהרה לרכילות, לא לשון הרע, זה לא אותו דבר. יש לך בצחיים שזה גם לא תיסע, אין, אבל רכילות בהלכה זה לא בדיוק לשון הרע, זה עוד איסור. נכון? רכילות זה כשאני מספר לשני, אתה יודע מה הוא אמר עליך, זה רכילות. לשון הרע, אני מדבר עם השני ואני אומר לו, אתה יודע מה עשה פלוני? זה לשון הרע. עכשיו רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, מי צודק? שניהם. יפה. אולי נשאל את השאלה בצורה אחרת. במה הם נחלקו רש"י ורמב"ן? מה הם נחלקו? תראו, הפסוק, איך הוא נשמע לכם? ציווי. ציווי, נכון? איזה פסוק זה מזכיר לכם? תמשיך. בדרך בצאתכם ממצרים. זה בדיוק אותו פסוק. וזה גם באותה פרשה. וזה באותה פרשה. אז זה ממש משמע שמה? זה מצווה. שזה ממש מצווה, והלשון של התורה הוא מאוד מאוד חריף. אז לכאורה זה באמת משמע כמו הרמב"ן. אז למה רש"י לא אומר ככה? למה רש"י לא אומר ככה? לכאורה זה מאוד דומה באמת. זה גנאי למרים. זה עבירה, אז אתה מרים. זה ודאי כולם יסכימו שזה גנאי למרים הסיפור הזה. אתה יודע מה אומר הרמב"ן? תראה עד כמה חמור לשון הרע, שאף על פי שלדורי דורות יש גנאי למרים בדבר הזה, התורה לא חיסתה על הצדקת בגלל חומרת האיסור. זה מדהים הרי, נכון? תארו לעצמכם, אנחנו בעזרת השם לעתיד לבוא עוד נפגוש את מרים, כולם יצביעו עליה, יגידו עליה, הנה זאת שדיברה לשון הרע. זה היום ונורא. וואלה, יש מצווה על זה. מה? ציווי את השם שלה. אתה זוכר, זאתי שכל הזמן האבא אומר לבן, זאתי שאומרים זכור את השם, זה היא. למה התורה לא חיסתה? כדי שנדע את חומרת העניין. כן. כי זה בא באותו, פסוק חלק זה ישמר. כן. זה ישמר בנגע הצרת, זה לא ציווי ישמר בנגע הצרת. זה לא תעשה. זה יותר... זה לא תעשה. מנגע הצרת. לשמור זה לא תעשה. האמת היא שישמר בהלכה זה לא תעשה, זה נכון. אבל זה לא תעשה הלכתי שם. זה לומדים מפה שאסור לקצוץ את הנגעים. נכון, אסור להוריד את הנגעים, משמר פן ולו. והזכור זה דבר נלווה, זה יותר בתור... אתה אומר מבחינת פשט, רש"י יותר לא משמע ולא בפשט שזה רק עזר. בסדר, אני שומע. עכשיו רבותיי, בואו כדי לנסות להבין את הדבר הזה, נראה איזה מדרש בדבר הזה. אומר לנו המדרש בשורה 30. זהו שאמר הכתוב, תשב ואחיך תדבר ובן עמך תיתן דוב. אמר רבי יוחנן, אם הרגלת לשונך לדבר באחיך שאינו בן אומתך,
סוף בבן אומתך תיתן דופי. אז אתה מדבר בבן אחיך שהוא לא בן אומתך, בסוף בבן אחיך תיתן דופי. מי זה בן אחיך שהוא לא בן אומתך? גוי. אין תראה לגוי. הוא לא בן האמא או, שלך. עשיו, יפה. הוא אחיך שהוא לא בן אומתך. כלומר, אם אתה מדבר עכשיו על גוי, בסוף תדבר על יהודי. יהודי. רב יהודה. לא יודע מה זה ה... בן לוי. זה יהודה ולוי. וישוע בן טוב, אני לא יודע מזה. אמר, אם הרגלת לשונך לדבר באחיך שמאביך, ולא מאמך, סופך בבן אמך תיתן דופי. כלומר, אם אתה מדבר על החצי אח, בסוף תדבר על האח. חסר זה ישמעאל. שכל מי שמגיס את ליבו לדבר בגדול ובינו גורם לעצמו שיקרבו בו את הנגעים. ואם אין אתה מאמין, הרי מרים הצדקת סימן לכל בעלי לשון הרע. הווה זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. טוב, אז מה המדרש אומר? אם אתה מדבר על הגוי, סופו של דבר להגיד. בסוף תדבר על היהודי. אם אתה מדבר על הרחוק, בסוף תדבר על הקרוב. טוב, יפה מאוד, מובן מאוד. אבל מה זה קשור לפסוק? המדרש אומר את זה לפסוק, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. מה הקשר לפסוק? שאפילו היא כאילו קיבלה נגעים, כי הוא מביא את זה על הסוף. הגרום לעצמו שיקרבו בו את הנגעים, אם אתה לא מאמין, הרי מרים הצדקת סימן אנחנו בעלה. כן, מה הקשר למילה, מה הקשר לפסוק? קל וחומר. מה הקשר למדרש? בוא נתחיל, מה הקשר למדרש? מה זה לזכור את מרים? למה צריך לזכור את מרים? בפשטות השאלה היא למה צריך לזכור? הרי זכור את אשר עשה לך עמלק. למה צריכים לזכור? בפשטות, כי אתה צריך לשמור מה? שתהיה כל הזמן ככה עם הסכין בין השיניים, כן? שלא תהיה רגוע ותראה עמלקי ותגיד בסוף, תראה גם הוא בן אדם. גם הם יש להם ילדים, גם הם אנשים נחמדים. מי אמר את זה? שאול, נכון? בערב בנחל, הוא אמר, תשמע, גם הם בני אדם. אז התורה אומרת כל הזמן, לא, אל תירגע, צריך כל הזמן לזכור, נכון? זה, לכן אני מבין, התורה אומרת, זכור את אשר, כדי שאנחנו נהיה במודעות גדולה כל הזמן, לשמור את הטינה לעמלק. יפה, אבל מה זה קשור עם מרים פה? אולי קל וחומר. גם צריך לשמוע. מה זה הזכור פה? גם צריך לשמוע את ה... כל הזמן צריך לשמוע על זה, שאף פעם לא להירגע על לשון הרע. יפה, כלומר, מה המדרש פה מדגיש? אתה צודק. מה המדרש פה? הוא מעביר בעצם את הנושא של לשון הרע לתחום אחר. את הרגישות של לשון הרע, כמה זה נגיש, כמה זה... אם מרים הצדקת, אבל תראה, מה זה קשור לגוי עכשיו? שאדם נגיד, שמע, אני לא... מה המדרש רוצה לומר כשהוא אומר, אתה מדבר עם הגוי, בסוף תדבר על הישראל? מה הוא רוצה לומר? שעשת אותו תמיד בעצמך. זה משהו גבול דעת. רגע, להגיד לשון הרע לגוי, זה בעיה? מותר מהתורה. זה מותר, נכון? כתוב, לא תלך רכיל בעמך. נו, אז להגיד לשון הרע לגוי, נו, הוא בא מה, לא יודע מה, כל מיני דברים. כן, אז, מה הבעיה? אין איסור. נו, אז מה המדרש רוצה לומר? זה לא יגיע לעבירה. זה לא יגיע לעבירה. כאילו, הוא הגיע למעשה, שתגיד זה מותר, ואז לאט לאט הוא מתקף לדבר על יהודים. כי יכול להיות, המדרש רוצה שיהיה לך רתיעה מזה. אתה צריך רתיעה מזה. יפה. אתם צודקים. שלא תאמין מעצמך, אם מרים הצדקת, בסוף דיבר על אחיה, אז אתה... אז אתה רואה שבסוף גם אפשר לדבר על האח. יפה, אני רק... דיברה על הגויים גם? מרים דיברה רק על האח. פשוט אנחנו לא יודעים שהיא דיברה על הגויים. אני חושב שהמדרש פה רוצה להגיד משהו מאוד מאוד בסיסי. לא מדובר פה, לשון הרע זה לא עבירה. זה לא עבירה. מה זה לשון הרע? זה מה שהמדרש בא להדגיש פה. לשון הרע זה לא רק עבירה. מה זה? גם המצוות עשה כאילו. זה מידה. זה מידה. לשון הרע זה מידה. זה אומר שבלב שלך יש לך בכלל את האפשרות, את המקום להסתכל רע על החבר ולדבר רע על החבר. עכשיו, דברים שבמידות, אתה לא בוחן אותם לפי מה? רק לפי
לפי רגע, הוא גוי, הוא יהודי. אתה יכול להגיד, תשמע, יש מצוות שאתה, תשמע, מותר, אסור. אבל יש דברים שאתה מבין שזה לא קשור למותר והאסור. כי אם אתה מבין שזה מותר, אם אתה מבין ככה, אתה מבין שזה רק מעשה טכני, אבל זה לא ככה לשון הרע. לשון הרע זה מתחיל ממה? ממידות. למשל, איך קונים מידת הרחמנות? זה לא שילוח, אין אסור. אז הרמב"ם יגיד לך, תשמע, למה התורה אמרה שילוח הקן? כדי שתתרגל להיות רחמן עם החיות. כי אם תהיה רחמן עם החיות, אז גם תהיה רחמן עם בני אדם. אומר האור החיים לצד השני, אתה בא ומשמיד עיר על נידחת, ואז מה אומר הפסוק? נתן לך רחמים וריחמך. מסביר אור החיים, מה פירוש הפסוק? שתישאר רחמן, למרות שעשית את אומר האור החיים, בן אדם שבא, לוקח חרב, מתחיל להרוג אנשים, נשים וטף. באופן טבעי, מה קורה לו בנפש? נהיה אכזרי. נכון? הכיבוש משיק. עכשיו, בא הפסוק ואומר לך, אני נותן לך הבטחה שלי, שמה? שאף על פי כן לא תהיה אכזרי. נתן לך רחמים וריחמך. הכוונה, מה זה וריחמך? לא שהוא מרחם עליך, אלא וריחמך, הוא יהפוך אותך להיות רחמן. למה? כי מידות זה לא תלוי אם זה גוי, אם זה יהודי, אם זה זה, אם זה זה. אלא זה תלוי במה? זה תלוי בעצמך. זה מותר להגיד על נוחי בסופו של דבר, תגיד מי אסור. אז לכן זה בדיוק הנקודה. מה המדרש בא לומר לך? תשמע, אל תתבלבל. זה שיכול להיות בהלכה איזשהו הבדל בין זה לזה, זה רק בצד ההלכתי. אבל אם אתה מבין נכון את העניין, אתה תבין שלשון הרע זה קודם כל מידה. זה קודם כל מידה. ולכן מה? אם זה מידה, אז מה ההבדל? מה ההבדל בין זה החסות אם זה מצווה או זה מידה? מידה, זה כל, אפילו לגויים, אל תעשה את זה. נכון. רק לעמך. נכון, יש עוד הבדל. לא לדבר גם על גוי, כי אז אתה יודע ש... המידה לא לדבר גם על גוי, כי תשחית את המידה שלך. זה יותר טכני. מצווה זה יותר טכני. זה צריך הפנמה. או, ההבדל הוא שמה? שמצוות זה תלוי במה? תיקח בספר, תראה, מותר אסור. מידות, זה לא תיקח בספר מותר אסור. מידות מה זה? זה עבודה תמידית. ולכן במידות על מה אתה צריך? אתה צריך מה? זכור. כלומר, הזכור, הוא בא לומר לך, תשמע, אני רוצה שכל הזמן תהיה במה? במודעות. הרי כולנו יודעים מישהו לא יודע שאסור להגיד לשון הרע? האם מישהו לא יודע? מישהו לא יודע שיצביע עליו. בסדר, ברור. כולנו יודעים. טוב, מישהו יכול להגיד על עצמו שאף פעם לא נכשל? איתמר. זה כמו השאלה, האם כבר שיקרת אבל... מה? רק אתמול הוא סיפר לי. זהו. אז אלא מה? מה קורה? מה קורה? עכשיו, בדרך כלל זה לא עובד ככה. אתה יודע שאסור להדליק אור בשבת. אסור להדליק אור בשבת? מי מדליק אור בשבת? אף אחד לא מדליק אור בשבת. למה? אתה יודע שאסור, אז לא מדליק. מה ההבדל? זה קל, זה מצווה וזה... יודעים מה לעשות. זה מידה. זה לא... הדברים פה הם דברים שבקנייני הנפש. אתה נותן לעצמך הנחות במידה. כן, במידות זה דברים שתלויים בקנייני הנפש. לכן זה לא מספיק כתוב מותר או אסור. זה לא מספיק להגיד לי, תשמע, אצל הגוי זה מותר, אז יאללה. כי פה זה לא עובד ככה. נכון? מותר להדליק אור במצב של פיקוח נפש. לא, אם תתרגל להדליק אור במצב של פיקוח נפש, שמה גם? לא. זה לא עובד ככה, זה מותר, זה אסור. במעשים אדם עושה מהר מאוד וטוב מאוד את ההבחנה בין המותר והאסור. מהרגע שאתה עובר לתחום של המידות, אם אתה תתחיל לדון במידות כמו שאתה דן בהלכות, מה יקרה? מהר מאוד, אתה תידרדר. כן. כל זכור שבתורה זה כך? שנייה, רגע. אולי לא, עוד מעט. עכשיו, תראו, אני אספר לכם סיפור שכולכם מכירים אותו, אני חושב שנבין אותו קצת יותר עכשיו. מעשה ברוכל אחד, שהיה מחזיר בעיירות, שהיו סמוכות לציפורים. כן? אז הוא אחד רוכל. והיה מכריז אומר, מן באל מזבן שם חיים. היה צועק, מי רוצה
סיימחיים. כולם מכירים את הסיפור, עושים מזה הצגות בגן וכו'. טוב, אז רבי ינאי שמה היה שם והוא אומר לו, בוא תעלה אצלי, בוא תגיד לי, בוא תיתן לי, תמכור לי את הסמ"ך-חיים, אני רוצה לחיות. מה הוא עשה? הוציא לו ספר תהילים, ומה הוא קרא לו? את הפסוק. מי האיש שחפץ חיים? בצור לשונך מאוד, שפתיך מדבר. עכשיו, מה אומר רבי? אמר רבי ינאי, כל ימיי הייתי קורא הפסוק הזה ולא הייתי יודע היכן הוא פשוט. עד שבא רוכל זה והודיעו, מי האיש שחפץ חיים וכו'. כלומר, לפיכך, משה מזהיר את ישראל ואומר להם, זאת תהיה תורת המצורע, תורת המוציא שבת. טוב, עכשיו, כלומר, מה קרה לרבי ינאי? את הפסוק בתהילים הוא אמר, לא יודע, כל יום, אבל הוא אמר, ודאי שהוא אמר. הוא הכיר את הפסוק? הוא הכיר את הפסוק. מה עשה הרוכל הזה? מה עשה הרוכל? הוא הסביר. אתה חושב שהוא לא הבין את הפשט? הוא הדגיש את זה, הוא הדגיש את זה. הנקודה היא שמה? אנחנו באמת מאמינים שנצור לשונך זה מביא לך חיים? כלומר, אותו בן אדם, מה עשה הרוכל הזה? הוא לא גילה מה התשובה, נכון? אז הוא אומר, מי רוצה לחיות 100 שנה? יש לי תרופה. כל אחד מבין מה זה התרופה. בטח יוציא לך איזה ככה, כן? איזה בקבוק עם משקה תוסס, ירוק אדמדם כזה, שאתה אומר, אתה שותה איזה, זהו, אתה חי עוד 100 שנה. פתאום מה הוא מוציא לו? מוציא לו ספר תהילים, הנה, כתוב בפסוק. כלומר, מה הוא עשה? מה הוא אומר? מה ענה לו רבי ינאי? למה שיבח אותו רבי ינאי? הוא קרא פסוק בתהילים, מה? מה הוא חידש שרבי המלך לא חידש? הוא חידש את זה, הוא התלהב ממנו כל כך, כי בדרך כלל כל האוכלים הם עוברים בין העיירה לעיירה ומדברים לשון הרע, והוא כאילו היה בדיוק ההפך. יפה. אז אתה אומר קודם כל בגלל שזה הפך האוכל. יפה. הערה טובה. הוא עשה מין הצגה כזאת שתיכנס... יפה, כלומר, מה הצליח האוכל הזה לעשות? להמשיך אנשים. להחדיר לו את ה... אני אגיד את המילים שלי, הוא העלה את זה בחזרה למודעות, כולם מכירים את הפסוק, כולם יודעים אותו. אלא מה? מה עשה האוכל? הוא העלה את זה בחזרה למודעות. ענייני מידות זה לא עניינים שבידיעה, כולם מכירים את הפסוק. מה הצליח האוכל לעשות? שלכמה רגעים הדברים פה עוד פעם חזרו למודעות. מידות זה לא דבר שעובדים איתו על ידי ידיעה. מידות זה דבר שצריכים לחזור עליהם כל הזמן. זה דומה מה שאמר זה חלק שבמודעות. בתחילת הספר, כן. מה? רמח"ל. אני אגיד לכם את האמת, אני לא התכוונתי לחדש פה שום דבר. רק גם אני רוצה להיות כמו האוכל הזה, כן? להעלות את הדברים קודם כל לעצמי, בחזרה למודעות. אבל, שימו לב, בעצם, זה בדיוק הכוונה של הפסוק, זכור. כלומר, כשהתורה אומרת, זכור את אשר עשה השם ככה למרים, מה הפסוק רוצה לומר? רגע, הדבר הזה הוא צריך להיות במודעות תמידית. צריך להיות במודעות תמידית. מה? למה לא עושים כמו בזכרות של המעלה? כי איזה שבת שחור שכולם קוראים אז זו שאלה טובה, כן? לכאורה, אם אנחנו עושים ככה זכור, מוצאים ספר תורה, אתה יודע, היינו עושים ככה פעם בשנה, מוצאים ספר תורה כמו בשבת זכור. וכמו בשבת זכור. יפה, תגיד אתה. זה יחזיק 3 ימים. מה? זה מרחיק לאחר 3 ימים. קודם כל זה ודאי, הרי אני מבטיח לכם, שבוע הבא ביום שישי אני אשאל, מי זוכר מה דיברנו שבוע שעבר? 90%. 90%, אבל ודאי שחלק ניכר לא יזכרו על מה בכלל. למה עושים את זה לעמלק? מה? לעמלק? מה הנקודה בעמלק? יש עוד נקודה. בעמלק, קודם כל, זה עניין של, אנחנו עושים את זה בציבור, כי יש פה עניין ציבורי. אנחנו צריכים בעצם להגיד, רבותיי, תהיו מוכנים לקרב, לכשיהיה. אבל הלשון הרע זה עניין של כל אחד זה עניין שכל אחד לעצמו. טוב, אז קודם כל, זכור בעצם זה עניין של להכניס את זה למודעות. עכשיו, אולי בדבר הזה,
אולי בדבר הזה אפשר להבין אולי את מחלוקת רש"י ורמב"ן. אמרנו, במה נחלקו, מה טען הרמב"ן? מצוות עשה. אז לפי הרמב"ן מה הדין? מה צריכים לעשות? כל יום להגיד, זכור את אשר עשה... לא אומרים היום. מה? זה לא הלכה היום. למה לא? לא אומרים היום. זה אולי לא כולם נוהגים, אבל זה כתוב בסידורים. זה מודפס בסידורים. ספרדים. מה? כן, זה כתוב, יש לך את הי"ג עיקרים של התורה, ואחרי י"ג עיקרים של התורה, 10 ספירות. אז באחד מעשר ספירות זה מעשה מרים. כן? מעשה מרים. וזה בעצם לקיים את דברי הרמב"ן. דרך אגב, הרמב"ם גם לא הזכיר את זה, והרמב"ן בהשגות הוא משיג. למה לא הזכרת? זה מצוות עשה. באמת, מה סברת הרמב"ם? מה סברת רש"י? צריך להפנים את זה, זה לא מצווה. לא שייך המצווה. אז יכול להיות שזה בדיוק הפוך. הם אומרים, תשמע, הפוך. אם תכניס את זה בגדר של מצוות עשה, אז אולי יהיה נטייה לומר, תשמע, אמרתי, זהו. כן, זה הלכה, כן? זכור, זהו, קיימתי את המצווה, אמרתי. זה נקרא לקיים את המצווה? לא הבנת, זה מידות. לכן פה זה יותר ממצווה. לכן, לפני שתסתכל על זה כמצווה, קודם כל תבין, מדובר פה על מה? מה? הרמב"ם לא מדבר. על עצה טובה, נכון, בדיוק, כמו המחלוקת בין הרמב"ן והרמב"ם לגבי מצוות תפילה. נכון. זאת אומרת, יש פה משהו שהוא מעבר למצווה. כי הרמב"ן מסביר שתפילה זה לא... הרמב"ן מסביר שתפילה זה לא מצווה, אלא זה זכות. כלומר, יש דברים שאם הרגע שאתה מכניס אותם למצווה, בעצם מה עשית לו? הגבלת אותו. הגבלת אותו. ולא, פה ההפך. כשרש"י אומר זה עצה, הוא לא מתכוון לומר, תשמע, זה רק עצה. הפוך. הרש"י אומר לך, תשמע פה, זה הרבה יותר רחוק מאשר סתם מצווה, לומר ככה או לומר ככה. אלא העניין הוא דבר שאתה צריך להפנים אותו כל הזמן. כל הזמן. זה העניין פה שזכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. מה רבי? טוב. עכשיו, אני רוצה לסיים בדבר אחד שקשור לנושא הזה. תראו, בלשון הרע, באמת לא תמיד קל לדעת מה לשון הרע, מה לא לשון הרע. ההלכות הן באמת מסובכות ומרובות, יש הרבה דיוקים והרבה פרטים, וגם לא הרבה בקיאים באמת בהלכות. כי זה הלכות קשות. אבל לפעמים האדם חייב לדבר. חייב לדבר, נכון? למשל, אתן לכם דוגמה זה הרבה פעמים קורה לי, ואני כל הזמן ככה מאוד מאוד בהתלבטות ומאוד לא בנוח. קשרים אליך לשידוך. קשרים אליך לשידוך. אומרים, תשמע, יש לי בחור כזה וכזה, מה אתה אומר על הבחור? אוי לי מי יצרי, אוי לי מי יצרי. הרי אתה מצד אחד צריך להגיד דברים מדויקים. כי הרי בשביל הצד השני פה הדברים האלה הם מאוד מאוד חשובים. כן, לכאורה זה תועלת גמורה. מצד שני, איפה בדיוק עובר הגבול? מה שבאמת זה תועלת, ואולי מה? זה לא לגמרי לתועלת. זה מאוד קשה. מה תגיד בדיוק? מה לא תגיד בדיוק? אז קודם כל, באמת צריך ללמוד הלכות. אבל, מה עושים באמת? אז יש משהו מאוד יפה האמת היא, זו שאלה כללית והרבה דברים בתורה לפעמים. כאילו, יש לפעמים דברים שהם ברורים לך מה לעשות, מה לא לעשות, ודברים שהם לא ברורים לך מה לעשות ומה לעשות. אז אני רוצה להגיד לכם משהו שמעתי השבוע מאחד האברכים במכולת, אני חושב ממש דבר מאוד מאוד יפה. הוא הביא, זה יואל בשכרו, הוא הביא דרשה או אמירה של האריזה. האריזה דורש את הפסוק בכל דרכיך דעהו, והוא יישר אורחותיך. שואל האריז"ל, מה ההבדל, על פי הגר"א, מה ההבדל, זה לא האריז"ל על פי הגר"א, אלא האריז"ל, מה ההבדל בין דרך לבין אורח? מה ההבדל? מה זה דרך? כולם דורכים. כולם דורכים. מה זה אורח? מה שאתה בוחר.
או אורח זה יכול להיות, אבל הוא אומר ככה, דרך זה בעצם הדבר הסלול, הכביש הראשי, כן? למשל, אתה יודע, אתה רוצה להגיע מפה לירושלים, תיקח את הכביש דרך אדם וחיזם. יש אורח, פתאום אתה נתקע בפקק, אתה רואה שבצומת אדם יש פקק עכשיו, אז מה עושים? אז יש אורח, נכון? מה זה אורח? זה הדרכים שלא כולם מכירים, הדרכים היותר מפותלות. או שאתה ממשיך ישר ועובר את המחסום שמה, או שאתה חוזר אחורה פנה, נוסע דרך משלום, נכמש ועושה סיבוב שלם, בסופו של דבר תגיע. זה אורח. כלומר, זה הדרכים לא סלולות לרבים, לא ברורות. בעצם, יש דברים בחיים שהם דרכים. כלומר, אתה מתמודד עם שאלה, והשאלה פה היא מאוד מאוד ברורה. זה מותר, זה אסור, זה אמת, זה שקר. יש דברים בחיים שהם בבחינת אורח. כשאתה מגיע לפקק ואתה שואל את עצמך, האם לחכות פה עוד כמה דקות, או לעשות אחורה פנה דרך כביש אלון? זו שאלה מאוד מאוד לא ברורה. לא ברורה, למה? כי אתה תמיד אומר לעצמך, אולי זה ישתחרר עוד מעט, ואז דרך כביש אלון זה ייקח לי שעה, ואולי אם אני אחכה פה, אז זה יהיה לי יותר מהר. אולי לא, כי אולי הפקק באמת יהיה פה מאוד מאוד רציני, וההליכה דרך כביש אלון, נכון זה יותר ארוך, אבל זה יותר, אני אגיע בסוף. אז זה כלומר, יש לך מצבים בחיים שאתה מאוד מאוד מתלבט. מה עושים? אומר האריזה, זה אני חושב יסוד מאוד מאוד חשוב. אומר, בכל דרכיך דעהו, והוא יישר אורחותיך. אם בדברים הברורים דעהו, כלומר, אם בדברים הברורים אתה לא עושה משחקים, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לך ברכה שמה, והוא יישר אורחותיך. בדברים הפחות ברורים אתה תקבל את עשייתא דשמיא. כלומר, נראה עכשיו הוראה מעשית לדבר. איך ניצולים מהמצבים הלא ברורים של לשון הרע? אם בדברים הברורים אתה נזהר. אם אתה כל הזמן במודעות, יש דברים שזה ברור שזה לשון הרע. אם בדברים האלה בצורה ברורה מאוד אתה נזהר, אז אתה יכול אחר כך לבקש מהקדוש ברוך הוא סייעתא דשמיא, שבדברים הלא ברורים אתה תדע לשמור את המינון. אבל אם בדברים הברורים אתה לא נזהר, פתאום עכשיו אתה רוצה להיות צדיק, כן? ככה מאוד מאוד להיזהר, אז אין לך פה הצלחה. זה למה דבר דומה, יש לנו את הגמרא המפורסמת, שהקדוש ברוך הוא לא מזמין תקלות לבהמתן של צדיקים. שאלת עצמך, רגע, מה קורה פה? כן, מה זה הדבר? אלא מה? הצדיק הוא באמת כל הזמן נזהר. היות והוא באמת כל הזמן נזהר, אז יש דברים שמטבע החיים הם לא ברורים. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא מציל אותו, מסייע לו. הוא לא עושה את זה למי שמה? למי שבדברים הברורים הוא לא נזהר. לכן, מי שכל הזמן נזהר, אז אני חושב שזה דבר מאוד מאוד יסודי. בהלכות לשון הרע, כמו אמרנו, יש הרבה דברים שהם לא תמיד ברורים, ובאמת גם בחיים. אם אנחנו נזהרים על הדברים שהם ברורים, אנחנו אחר כך יכולים לבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לנו גם בדברים הללו, לפעמים החלטות בחיים. כן? להמשיך בישיבה, לא להמשיך בישיבה, איזה מקצוע ללמוד, אישה זו, אישה אחרת, וכן הלאה. לפעמים החלטות לא פשוטות. אז אדם מתרגל בדברים הברורים לעשות כמו שצריך, אחר כך הוא יכול לבקש סייעתא דשמיא. ברוך המנהל לעולם, אמן ואמן. רבי חיינה בן עשה הקדוש ברוך הוא לדבר ישראל, תפתח ובהם תורה ומצוות, שנאמר, יגיד תורה וידע, איתמר,